שמי משה צבי חסיד, אני קרוי על שם שני נופלים שנפלו בתש"ח במלחמת השחרור. לאחד קראו משה פרלשטיין ולשני קראו צבי חסיד. מדי שנה ביום הזיכרון היינו עולים בקביעות או לקברו של צבי או לקברו של משה, והדברים ליוו אותי בכל בחירה, בכל מעשה, כך שגם ההמשך של הפעילות, גם בגיוס וגם בהמשך הפעילות הצבאית למשך 50 וכמה שנים, היא בהחלט בתחושה שלמרות שהם לא התחתנו, לא ילדו ילדים ולא השאירו משפחה שתמשיך בצמיחה ובפיתוח, יש מי שממשיך. והדברים באים לידי ביטוי בהחלטות, גם בהחלטות יומיומיות וגם בעיתות מלחמה, ואנחנו עושים פעילויות שונות גם להנצחתם. יאיר השם קום דמו היה לו